מצב, במקום שתוך כדי, ובכלל סביב מכוון אחר. כל אותו כדי. אז כולם יוצאים לב לעזור של החגור. אנחנו שמים למרכז החגור, שמים לב לגוף, אבל פריפרי. לחבור לאדמה. ומי שיכול, תוס את הבועה של הכניסה הסביבית הזאת, כמו שאני עושה. אני יודע להנפת, ואף אחד מסתובב. אני מתכוון שיהיה מעגל של כוונה. אם אתם חושבים, אני כבר תקים לב מה שרוצים לב. הנקודה הזאת,